מצחיק, יואו, הוא נורא מאוכזב. מה זה הדברים האלה? אז רותם מיקו, ללכת לראות את הפודקאסט, לא להיות פה. לא תפספס דברים חכמים. בגלל מי הוא פרש? לא הבנתי. שבת שלום, עמית. חבר'ה, מתכון למשקה מושלם. ספרייט עם נגיעות קולה. אוי, זה טעים. אוי, זה טעים. אתה נראה אחרי עוננות? לא, עוד לא עוננתי. לא היה לי זמן היום. אל תדאגו, אני עוד יעונן היום. זה חיי המין שלי, אז אני אגיד. אין לי מה לעשות. יא קרסאביצה, אנשים עם קאיה פיקנטו, אין לכם ייעוד בחיים, באמת. חוץ מלעשות פקקים, אתם לא עושים כלום. מה זה מה? יעקב עשה בצעה. לא נכון מה? לא הבנתי. סגיב, אתה רושם יותר מדי בזמן שאני בנהיגה. קצר וקולע. יעקב עשה ביצה, יעקב עשה ביצה. מדהים איך בחגים תמיד הכבישים מלאים בנהגי שבת. מה, יש נוף שלא ראית בישראל שאתה נוסע לי על 10? רותם כן, מה העניינים, עותק? צור לאח שלך שהוא סנופ מגעיל? ממני אבל. למה אתה לא עונה על מה? מה נראה לך, אני נוהג, נראה לך, אני יכול... יקרסה ויצה. יעקב עשה ביצה. יעקב עשה ביצה. בנתיב להצעה, מה אתה מעט לי? איך הנהיגה שלך? אתה לא רוצה שאני אתקשר כוכבית 353, אגיד להם איך הנהיגה שלך, אתה לא תאהב את התשובה. אתה על השמאלי, מה אתה מעוטט, יא מטומטם? הוא על השמאלי ומעוטט שמאלה. בכביש מהיר. כנראה רוצה לפנות לתוך קיר או משהו. איזה נהגים של תחת באמא שלי.
אשכרה נוהג עם הברך, ואני נוהג יותר טוב ממנו. רק רסביצה. תגידו משהו, נסע בזהירות, תודה רותם קה, תודה. מי רצה לענות? עולר, סיגהל שכמוך. אדולף מולר, מה העניינים איתך עמוד? יעקב עשה ביצה, יק רסה ביצה. איזה נהגים תחת, הוא עדיין מוטט שמאלה. זוז כבר מהדרך, זוז עם הקאי הנירו שלך, תזוז. יוחמץ בן 90, זוז. לבריאות, תודה נשמה. יעקב עשה ביצה, זה יק רסה ביצה. יש גם לא בנירות, לא בנירות, לא לגעת לי בנירות. זה יובה נברות. ויש לך גם קדילק, אתה מכיר קדילק? קדילק זה קקדילק. קדילק, מה קרה קדילק? שבת שלום, שלם. יעקב עשה ביצה, יק רסה ביצה. כן רואי, כן רואי, כן רואי, כן רואי, כן רואי, יק רסביצה, יעקב רסביצה. נו כבר, כל אוטו שני על הכביש נהיה קיה, מה, קיה, סקודה, והמכוערות האלה, אני לא מבין את הקטע הזה. נראה אוטו של עבריינים החושילים. סקודה, החדשות נראות כאילו זה הרכב שהחליף את ה-BMW סדרה 5 ב-GTA. איזה אוטו מכוער, אלוהים. עם לוגו של סטארבקס. יק רסה ביצה, ויעקב עשה ביצה. יעקב עשה ביצה. יק רסה ביצה. יעקב עשה ביצה. פטאץ' טקוואץ', הייתם פעם בפטאץ' טקוואץ'? לא הייתם בפטאץ' טקוואץ', נכון? חשבתי שהייתם. נו מי רושם משהו מעניין? בינתיים רק מצטרפים לי, מצטרפים. מישהו היה אתמול בהופעה של רסטה? ביק רסביצה? הייתם ביק רסביצה? או שלא הייתם ביק רסביצה? קרסביץ'. דרך ילד, תודה רבה, תודה רבה, קרר. הנה עוד אחד עם קיה נירו, נשמה, עוף לי מהדרך עם הספורטאז' חצי שלך הזאת. אוי מוטה, כן זהו, כן זהו, זה גן השקמים. היו גם כאלה, ואותם כאלה. יא קרסה. Sad.
חותך לי מערבל בטון, תגיד לי מה, אתה מטומטם? שמה הכביש, יא טמבל, שאתה חושב שאתה עם איזה פרייבט. מערבל בטון, נסה לתמרן לי נתיבים, נו. חולה על נהגי מסיעות שחושבים שהם בפרייבט. אז סמארט אבוק, לאן אני נוסע? נוסע, זהו, עוזב, להורים. נוסע לאימא. יש ערב חג. יש night of holiday. הולך להביא קצת דברים לארוחת ערב היום. ויעקב עשה ביצה. יעקב עשה ביצה. מה הוא עשה יעקב ביצה? תגידו משהו מעניין, בחיית רבק, תגידו לי, tell me something, something, Samsung, something, Samsung, for the, you know, and after she told me, I told her, רכו רגע. הוטעתי. זהו, עכשיו יש רמזור אדום, אפשר לדבר איתכם. אולי, כשמיצי. I thought I said too much. איפה הילדות? החזרתי אותם. החלטתי להזדקות. לא, הרכב החדש מגיע עוד שבועיים. פעם הבאה בדוק, מה פעם הבאה בדוק? הלוואי. אם יש פרצוף שרציתי לראות. אני פה, אני לידך, אתה עוד 5 דקות. קושמיצה. איך היה לשיר גד הביא על הבמה אחרי כל השנים האלה? מוזר. מוזר מאוד. רציתי לבוא ולא ידעתי איך קונים כרטיס. תייגתי תמיד את רסטה, חבר'ה. חבל שלא נכנסתם לתיוגים, מי שלא הגיע, אבל היה מלא והיה יפה. גושמיצה. היה באמת מופע איכותי וכיפי. כמה זמן לקחה לכתוב את ברז רפאלי? שאני מתחיל דיס ברגע שהפאנץ' הראשון יוצא, כל השאר בא בקל. ממש בא בקל. איך היה אתמול בגגארין? כיף גדול מאוד. קובוי הנסיך, אני בדיוק תכף עוצר חיים שלי, ואני בנהיגה, אבל אני אעלה אותך אחי, לא בלייב הזה, אני אעלה אותך בלייב אחר. אתמול אחיך המקסים היה אצלי בלייב, בטיק טוק, ופרגן לך מאוד, שתדע לך. ראיתי את המשחק של בוסטון, פילדלפיה פחות מעניין אותי. איזה רכב יש לי? CX5 עדיין, אני פשוט מחליף לדגם החדש. לא... יש לי את הרכב הזה כבר 5 שנים. כמה זמן אני עושה מופע? כרגע אני עדיין לא יודע. יום שבת, מפסיקים להיות עם מסכות וחללים סגורים. וואלה, אני הפסקתי מזמן. אני כבר איזה 4 חודשים לא הולך עם מסכות. ג'סי, ג'סי, ג'סי. מה אני חושב על נוגה ארז? מדהימה. הייתי מת לעשות איתה איזה קולאב זאת, היא מטורפת הבחורה הזאת. אבל היא מהברנג'ה של תל אביבים. אני לא מלא, אני רק נולדתי בתל אביב. נוצא לך, תשלים את הפרק שלו. מה כל כך חשוב? אייל בפרק של אילנה דיין. What's the deal?
תודה, תודה אורן יוגב, לשתף כפרה עליך לכל מי שלא ראה את הפודקאסט. חשוב מאוד שבני נוער פלוס הם האנשים שיחשפו לפודקאסט שדיברנו אתמול, לא בשביל הסיפורים על סטטיק ובן אל, אלא בשביל לדעת קצת יותר על העולם הזה ואיך הוא עובד. פדיקסול, לא פודיקסול, פדיקסול. אני כבר פטור, אני עם פטור מינואר, מה אתה אומר? הלכת לחרה, פוטט, רוצה את הפטורים? וואלה, נחמד, מוסקו, היה נחמד. הרגשתי זקן מאוד, אבל לא ישקר. שתיתי ספרייט. מכל הדברים שם, ספרייט, אחי. אני זקן. למה בפודקאסט לא דיברת על האלבום הקרב ובא? דיברתי בקצרה, כי אני לא רוצה להרחיב יותר מדי, שיצא, יצא, אתם תבינו, עניינים. מי שירצה לשמוע, ישמוע, מי שישמע, מי שרוצה, אני לא ארחיב יותר מדי, כי אני לא רוצה לחשוף יותר מדי על החוזים, ועל מי חתמתי, ומה אני עושה, ומי החברה שהולכת מאחורי ההפקה של מופע שלי, ומי הדברים האלה, אבל עושה רושם טוב. מזל שפגשתי אנשים טובים בדרך. אחד מהם שזלזלתי בו די הרבה ולא נתתי לו אפילו הזדמנות למרות שהוא הוכיח הרבה דברים. יודעים למה עומד לבוא. ומי שחכם יקלוט את זה. עכשיו שאתה מוציא את ברז רפאלי, עכשיו חושב אותם שאתם... אנחנו שוב בריב, אני לא חושף, אני אומר את זה כבר חודשים. הבן אדם הזה אני לא סובל אותו, לא מאחל אותו, והוא הולך להיות לו רע מאוד בשבוע הבא, אני מבטיח לכם. לא דחוף, אורון יש ארס עבריין שעבר שמקבל במה בערוץ 45 דקות ומספר על הכל. שמעתי, הוא מבני אור הזה. פרוד בוי. חכו ותראו. וביום חמישי הקרוב הולך להיות לכם אירוע מטורף ביוטיוב. פדיקסול, אני, מתן ועוד קודקודים של עולם היוטיוב הולכים להיפגש לשידור חי לפודקאסט חדש שמתחיל שבועי כל יום חמישי משעה 20:00 פודקאסט לייב בשיתוף עם הקהל, ואנחנו הולכים לדבר באמת על הנושאים הכי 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 בוערים והכי חשובים, וזהו. תודה נשמה. טוב, צריך את יקיר, לא משנה, את יקיר, who doesn't know will know. יאללה חבר'ה, שים אתם בטברת, זהרו מנחשים. אנחנו הגענו פה, טוב חבר'ס, אתם בדיוק מעלים פה את, את הצפיות בדיוק שאני יוצא, אבל אני לא יכול הפעם זה, כי אני בדיוק הגעתי. אני אעשה לכם לייב גם בחזור. יאללה ביי.